טיפים וטריקים סודיים שלא ידעתם שאפשר לבנות במיינקראפט. איזה כיף, סרטון חדש, הסדרה שאתם כל כך אוהבים ממשיכה בפרק נוסף, והיום אנחנו הולכים ללמוד לבנות דברים מטורפים שיתנו לכם השראה במיינקראפט. מטרת הלייקים לחלק 3 היא 3,000 לייקים. הופה, ואנחנו סופר קרובים ל-30,000 מנויים בערוץ שלי. אז כל מי שעדיין לא שם סאב, זה הזמן ללחוץ על הכפתור האדום ולשתף את הערוץ שלי לכל מי שאתם מכירים, חברים, משפחה, כיתה. תעזרו לי להגיע למטרה של 30,000 מנויים לפני ה-19 באוקטובר, שזה יום ההולדת שלי, וזו הולכת להיות מתנת יום הולדת פשוט מטורפת אחרי שנה שלמה ביוטיוב. אז בואו תראו לי את הכוח של משפחת דסטיני ונתחיל לבנות. תקופת החגים הגיעה ואיתה המתנות. בואו נבנה מתנות במיינקראפט לקישוט. שימו לב, ככל שהסרטון יתקדם יותר, ככה הבניות יהפכו להיות יותר ויותר מאתגרות. גיימרים, זה בשבילכם, זה המחשב הכי מגניב שיצא לי לבנות במיינקראפט, כי הוא כל כך ריאליסטי, ואם תצפו עד סוף הסרטון, אפילו תוכלו לראות את השדרוג שלו עם שלט אקסבוקס. שימו לב, זו אחת הבניות שאני הכי אהבתי בסרטון הזה, ואני ממש ממליצה לבנות את המיני אנדר דרגון הזה בתור קישוט לבסיס שלכם, שהוא ממש ממש מיוחד, אבל גם ממש ממש פשוט. רק רגע אחד, כדאי לכם לצפות עד סוף הסרטון הזה, כי הטיפים והטריקים האלה הולכים לשמש כיתרון לטובתכם. מוזיאון תל אביב לאמנות הגיע למיינקראפט, וזו הזדמנות שלכם לקבל תהילה אמיתית וגם להראות את הצד האומנותי שבכם. כל בנייה, ציור או פסל שתשלחו לפעילות יוצג פיזית במוזיאון תל אביב לאומנות. ממיינקראפט למציאות! בנוסף לזה, כל משתתף יקבל 4 כרטיסים כניסה למוזיאון בחינם, שתוכלו להראות את היצירה שלכם לחברים ומשפחה, וזה ממש לא הכל. למשך 8 שבועות, כל שבוע תבחר יצירה מקורית אחת ליצירת השבוע, והמנצחים יוכלו לזכות בנינטנדו סוויץ' מתנה. בטוח שיש בני מיינקראפט מטורפים ומוכשרים כאן בקהל, אז אל תפספסו את ההזדמנות להשתתף. אני שלחתי את הבנייה שלי דרך המייל, אבל אתם תוכלו לשלוח את התמונות גם דרך האינסטגרם והטיק טוק. כל הפרטים על דרכי ההשתתפות יופיעו במדריכים באתר, הקישור יהיה בתיאור, אז תתחילו לחשוב על היצירה המקורית שלכם עד סוף הסרטון, ובואו נמשיך. זו דוגמה ממש טובה לפסל שתוכלו לבנות בתוך העיר מיינקראפט שלכם עם החברים או לפעילות מוזיאון תל אביב לאומנות. אבל אם אתם רוצים לנצח, כדאי שתהיו מקוריים. זה הבסיס לכל העיצובים, ומכאן בניתי 3 גרסאות שונות כדי שתוכלו לבחור מה אתם הכי אוהבים ומה הכי מסמל אתכם. קחו טיפ, תוכלו להאט את הקצב של הסרטון בהגדרות, או לעצור ולנגן מחדש בכל פעם כדי שתוכלו לבנות בקצב שלכם. בכל סרטון בניות צריך קצת רדסטון, והפעם משחק כדורסל מעוצב שמי שיבנה אותו יתמכר. ממש חשוב לשים מסביב לסליים בלוקים שאי אפשר להזיז. אני השתמשתי בתנור. והדלעת נראית כמו כדור כדורסל. הגיע הזמן לקצת מתוק עם מכונת ממתקים! ולא רק שזה הקישוט המושלם לחדר הממתקים, אלא זה גם נותן פרסים! תוכלו לבחור איזה פרס שמתחשק לכם לשים בפנים. ל-
לפני שממשיכים, בבקשה תיתנו בסאב לייק ופעמוד לערוץ שלי, ואם בניתם משהו מתוך הסרטון ואתם נהנים, תכתבו לי בתגובות חלק 3 ובדיוק מה בניתם, ואם תצטרפו גם לקהילת הדיסקורד שלי, הקישור יהיה בתיאור, אולי תזכו בדרגת בילדר סודית. אין חדר משחקים מושלם בלי מכונת ארקייד. טיפ, תוודאו שאתם מסתכלים בזווית הנכונה עם הארמור סטנד, זה ממש חשוב, וגם תנקנו כמה פעמים את הסרטון אם צריך כדי לראות איך אני מכינה את הבאנרים. צריך לוודא שהארמור סטנד כמה שיותר ישר. ואפשר גם להחליף את הצבעים כי כל סוגי הכפתורים עובדים כאן. אין לי משהו מעניין להגיד כי זו אסלה, אבל אולי זה יהיה שימושי לחלקכם. קבלו טיפ, חשוב להשתמש בסמוב קוארט סטיירס כדי שיוכלו לראות את הקסדה דיימונד. להרכיב טלוויזיה של שנות ה-80 הוא טיפה אתגר מבלבל, אבל למזלכם תמיד תוכלו לנגן מחדש את הסרטון כדי שתוכלו לבנות בקצב שלכם. ממש חשוב להרכיב את הטלוויזיה עצמה ממדרגות ולא מבלוק שלם, אחרת הראשים יהפכו לשחורים. נינטנדו סוויץ' מראשים! זה ממש מומלץ, אפשר לבנות מלא דברים מגניבים מראשים במיינקראפט. אז אל תשכחו להירשם כמנוי ולכתוב לי בתגובות חלק 3 אם תרצו שאבנה עוד בסרטון הבא. הפקודות שהשתמשתי כדי לזמן את הראשים יופיעו בתיאור. הכישורים לפקודות כדי ליצור את הנינטנדו סוויץ' המטורף הזה במיינקראפט יהיה בפוסט חברי המועדון, ואני מקווה שזה יזכיר לכם לרוץ להשתתף בפעילות של מוזיאון תל אביב לאמנות, ואולי תוכלו לזכות בנינטנדו סוויץ' אמיתי בחינם. תודה שצפיתם אלופים, נתראה בסרטון הבא!